קדימה. הכל, מקדימה. שים לב. מקבלים תספורות, אני עושה את זה בשבילכם, בשביל הפנסיה שלכם. בשביל הפנסיה שלכם. שלום. אנחנו סטודנטים שבאנו למחות על התספורת. תספורת מוזמן להגיע גם. האחים עופר מכרו לפני 3 חודשים 1,300,000 שקל מהפנסיה שלכם. אני חושב שהושקים את האזרח הפשוט על המיליארדים ועל המיליונים לא קובעים מהם, חיים בדירות פאר. למה הם חלק מההון והשלטון פה במדינה.